רואה אותי? רוץ אליי. רוץ אליי, אליי. עזוב, תקן ימין. רוץ, אתה לא רץ, תקן ימין, אתה לא רץ. ידיים למעלה, זה לא ריצה. שני צעדים לאוויר, יפה מאוד שי. קח את המדרס רגל. תסתכל קדימה. מדרס רגל, חזק, שב. יפה מאוד שי. שמור כיוון. יותר בנוח לאחור, שאין טיפה לאחור. עם המדרס רגל זה כמו מרפסת. יפה מאוד. שב בנוח, אל תעשה כלום. שני ברקסים גובה אוזניים. אור, שימי. אור, שימי, אני שומע, אור. תמשיך שימי. אוקיי, עוד מעט אני אתן לך את שי, הוא יצא לאוויר עכשיו, הוא נראה ממש טוב. ואני אתן לך סימן מתי אתה לוקח אותו. אוקיי, שי, אתה נראה נהדר, תהנה